תוכניתנו רעיון אישי ומזמורה. והיום אני הולך לרעיין את אמא שלי בזמורה. בזמורה, בת 46. עיסוק מורה. שאלה מספר 1. באיזה בית ספר למדת? אני גדלתי במושב בגליל המערבי, מושב בוסתן הגליל, ולמדתי בבית הספר האזורי במושב ריבה. שאלה מספר 2. איזה מקצועות לימדו אותך בבית הספר? כל המקצועות הרגילים, כמו תורה, חשבון, עברית, אנגלית, זכור לי במיוחד שיעור מוזיקה וגם שיעור חקלאות, שהיה מאוד כיף כי הייתה לנו פינה גדולה בבית הספר ועבדנו שם, והיה לנו את המורה צביקה, שהיה איש מבוגר ומאוד אהבנו אותו, והיינו מקבלים צנוניות לקחת הביתה. שאלה מספר 3. מהו המאכל האהוב עלייך ביותר כילדה? כשהייתי ילדה אהבתי מאוד סלט תפוחי אדמה, שהיה מכין סבא שלי. שאלה מספר 4. צייני שתי חברים טובים שהיו לך בתקופת הילדות. היו לי שני שכנים, שני אחים, מוטי ואלי, והיינו משחקים ביחד המון. שאלה מספר 5. מה הייתם עושים יחד? כיצד הייתם מבלים את זמנכם? הם היו באים אליי אחרי הצהריים, היינו משחקים בחצר, היינו לפעמים בונים אוהל ומשחקים בפנים, והייתה לנו פיילה, שזה גיגית גדולה כזאת, מנתכת, אז היינו מתרחצים בה, משחקים מחבואים, כל מיני דברים כאלה. שאלה מספר 6. האם היו לך דמויות שהרצת כילדה? כן. היה שחקן שקראו לו מתיו ברודריק, שאהבתי אותו והייתי תולת פוסטרים שלו בחדר, והרצתי גם את להקת גזוז, ובמיוחד את גידי גור. שאלה מספר 7. האם אהבת טיולים בארץ? איכה. אהבתי מאוד, והמשפחה שלי טיילה הרבה, בעיקר בגליל ובאזור טבעון, ששם היינו רואים פריחה של רקפות וכלניות. שאלה מספר 8. האם מצאתם את טיולים שנתיים בבית הספר? אם כן, ספרי על כך. כן, בטח שיצאנו. אני זוכרת טיול אחד לחיפה, לגן החיות שקוראים לגן האם, ולמוזיאון שמה, שעלתה בו תצוגה של האדם הקדמון, עם בובות, חיות. שאלה מספר 9. האם יש לך אחים ואחיות? כמה? יש לי אח אחד, הוא האח הבכור. והייתה לי עוד אחות, שמה היה פרח, והיא נפטרה כשהיא הייתה נערה, בת 16. שאלה מספר 10. האם הייתה לך טלוויזיה? ואם כן, האם תוכנות אהבת? הייתה לי טלוויזיה, בהתחלה בשחור לבן, ואחר כך צבעונית. אהבתי הכי את התוכנית בית קטן בערבה, שזאת הייתה סדרה. וגם את התוכנית זהו זה, ששם היו מוני מושונו וברבא. שאלה 11. איזה יום הכי אהבת בשבת? כמובן, יום שבת. שאלה מספר 12. כיצד ביליתם כמשפחה בשבת? היינו הולכים הרבה לטיולים וגם לחוף הים, היינו מבלים בחוף הים יום שלם וזה בעיקר מה שהיינו עושים. שאלה מספר 3. האם הייתה לך חיית מחמד כילדה? היו לי הרבה חיית מחמד, הייתה כלבה, היו הרבה חתולים,
ולפעמים היו גם חיות יותר מיוחדות, כמו קיפודים, ונחש, וגרביל, וחתול בר. שאלה מספר 14. איזה מאכל שייך לחג חנוכה הכי אהבת? מי נהג לאחר? הכי אהבתי את הסופגניות. אמא שלי הייתה מכינה סופגניות כאלה שמכינים גלילה, זורקים את זה לשמן רותח ויוצאות כל מיני צורות מצחיקות כאלה. שאלה מספר 15. ניצן נראתה חנוכיה בנה מפינה על תקנורות? האם היה במשהו מיוחד? החנוכיה שלנו הייתה מאוד פשוטה. הייתה ממתכת, לא הייתה משהו מיוחד. Gracias.